על קארן דנסקי אפשר להגיד שנולדה על מסלול. I'm the queen, of course. או לפחות שהיא מהמתמידות שבדוגמניות ישראל. היא פרצה לתודעה כשזכתה בתחרות מיס אלגנס בשנת 1963. משם היא הלכה והלכה וצברה קילומטראז' מרשים על מסלולי תצוגות אופנה. בהמלנות של נמלה, קארן בנתה את עצמה כשחקנית על המסלול. עם רפרטואר עשיר של דמויות והבעות שונות ומשונות, היא הפכה למיוחדת מכל האחרות. דוגמנית צריכה להיות גם אחרי הצוגה הרביעית ערנית כמו זיקית. אחר כך עברה ללמד את הצעירות. את הקצב, תבני לך את הקצב לפי איך שאת חשה, אוקיי? לא לעשות חינדלך לקהל. צחקי אותה. אך כיום זה שונה בפירוש כי הן מיד ניגשות לעניין. והרי לפניכם קארן, מודל 2008. I love you. I love you, hate you, love you, hate you. בתקופה ההיא, הדוגמניות לא היו צריכות לדעת לשחק. כי הכל היה פוזות. היינו באות לסטודיו לצילום. אנחנו קוראים לזה מראה הפוסטמה. אנחנו עבדנו נורא קשה. אתה יודע מה זה לעשות פוזות כאלה ולחכות עד שהוא מכוון את התאורה? זה לא כמו היום הכל אוטומטי. ככה, לעשות פוזה ולחכות עם הפרצוף. לא, אני רוצה את הפרצוף שהתחלתי לפני 5 דקות. אבל אתה כבר קפוא, אתה כבר מת. שלא יהיה לי קמטים בפנים מהזכוכית. יש מספיק ככה. זהו, מספיק. מספיק. I'm so pretty, I'm so pretty and witty and bright and a pity that I hardly can believe I'm real. I'm so stunning. I'm so stunning. מה זה מבחינתך לצלם אותה אחרי 25 שנה? וואו, זה כבר... Those were the days, my friend. יש לי... היא הייתה כזאת ותהיה כזאת. יש לי שיר לכל שאלה שלך. נשבעת לך. ואם אפשר לתת לו רגע לענות? אנחנו קוראים לזה היום בז'רגון המקצועי מולטי טלנט. את מולטי טלנט? אני לא יודעת, זה אנשים אחרים צריכים להגיד. אני לא יודעת עליי כלום, אני רק יודעת שאני יודעת לעשות הרבה דברים. זאת אומרת, אנשים לא יודעים בכלל מה אני מסוגלת לעשות. אוי, מי אני? קארן דנסקי. אני הייתי תלמידה מצטיינת. פעם אמרו לי, עמוס החכם. אני הייתי מאוד מאוד רזה. תראו אותי כטוויגי הישראלית. תמיד היה לי כישרון לכתיבה. אני קיבלתי ב-2002 פרס על מפעל חיים. רצו אותי גם אחרי שפרשתי. עשיתי, אפשר לומר, בהתכתבות כמעט תואר בפסיכולוגיה. אני אגיד לך מה המגרעת הגדולה שלי. פרפקציוניזם. אני נולדתי בלונדינית. אני תמיד קיבלתי המון רספקט. אני הייתי הכוכבת של הערוץ הראשון. זה שאני עדיין לא מנחה תוכנית טלוויזיה על הקארן, זה, בוא נאמר, זה רק מוכיח על הרדידות ועל חוסר המקצועיות שקיימת בענף. זה חבל. זה בזבוז, אני פשוט מתבזבזת. בסמלה אדומה ושתי צמות, ילדה קטנה יחידה ותמה עמדה ושמה. אתה יודע מה שעצבן אותי? שנבחרתי לפשן לג'נד, כל הצלמים ריצ'ו חוץ משלי. אמרתי לו, צלם, לא חשוב מי הצלם. למה אותי לא ריטשת? הוא אומר, את לא צריכה. זה מעצבן אותי. יש את הדבר שנקרא סטמפ, דוגמים, מקום כלשהו באור שהוא יחסית נקי, ואיתו פשוט עוברים על החמתים. מה במקרה שלה, עד כמה במקרה שלה אתה מרגיש שצריך לעשות? בייסיק, כי תשמע, זה גם פנים מוכרות, ואתה לא יכול לעבוד על אנשים. אנשים לא טיפשים, מכירים אותה מהעבר, ולא יכול להיות שבגיל כזה היא נראית יותר צעירה ממה שהיא נראתה כשהיא הייתה בשיאה. מה הייתה השאלה? אז אני אגיד לך משהו, כי אני מרגיש, כי בכנות אני לא דוגמנית מתוסכלת. אבל אני שואל על תשומת הלב, כי אני מרגיש בכנות שברעיון הזה את מדברת הרבה על עצמך. אני שומע הרבה אני ואני ואני, וזה כאילו, אני תוהה... אני מדברת על עצמי כי זה מה שביקשת. זה חסר לך היום תשומת הלב הזאת? יש לי את אותה תשומת לב. התשומת לב לא ירדה כהוא זה. אני ששום הנחיתי תצוגה באחד המקומות הכי יפים בארץ. אני מאחלת לכולנו שנגיע לגיל 50 פלוס, זה לא בית אבות, זה נקרא אחוזת צהלה. הצלחנו להוריד לה את הקמטים הלא אסתטיים והלא רצויים, והגענו למצב שהיא נראית כמו קארן, אבל עם פנים חלקות של אישה נאה ויפה בלי שום קמטים.
הוא לא יעשה אותי לא יפה. זאת אומרת, זה מין קרס הצלה לנשים בגיל שלו שיכולות להמשיך להצטלם? כן, אם היא קרקטר כזאת שיכולה להמשיך להצטלם, אז היא יכולה להמשיך עד גיל 60, אין שום בעיה. המפגש עם דנסקי, שהפך טעון יותר ויותר, העלה תהייה. אני עוד מצטלמת לפעמים, אני עושה קמפיינים, שכחת? האם ייתכן שעולם הזוהר מעצב את הדמויות שלו עם האשליה שהיופי הוא נצחי, והפרסונה הציבורית שנלווית אליו היא על זמנית? תראה, אני אומרת לך בכל הכנות, אני עד... אבל אז קרקרו סביבך, והיית נורא בולטת, ונורא הצלחת, והיום אני לא בולטת, למה באת לראיין אותי? למה דווקא באת לראיין אותי? באתי לראיין אותך בהקשר של דוגמנית ולא היה לי שום דבר. בשנות ה-60 וה-70. אוקיי, וחוץ מזה אני לא מעניינת אותך? אני שואל אבל אם דוגמנית נורא מצליחה בשנות ה-60 וה-70 יכולה להכיל היום את העובדה שימי הזוהר שלה מאחוריה. לא, אז יש זוהר מסוג אחר. אני לא דוגמנית עבר. I'm a self-made person. מי שירצה אותי, יגיע אליי, ומי שלא ירצה, ההפסד הוא כולו שלו.